שלום לכולם, סרטון הדרכה בנושא קשר טבעת וקשר עוגן. שניהם מאותה משפחה, משמשים למטרות שונות. קשר טבעת משמש אותנו לתלייה של דברים, לדוגמה פנדר. קשר עוגן משמש לחיבור של חבל לעוגן, במידה ואין שרשרת. נתחיל מקשר טבעת. לוקח את החבל, מלפף פעמיים סביב המעקה. עושה קשר על החבל, מהדק ויבטוח נוסף ומותח קשר טבעת. אני מדגים שוב, שני ליפופים על המעקה, קשר סביב החבל ועוד קשר יבטוח נוסף. קשר עוגן לעומתו מתהדק מאוד ונשאר הדוק גם כשהוא לא תחת עומס. בשביל לעזור לי לעשות את הקשר, אני אצמיד את האצבע למוט, שני ליפופים סביב האצבע. הפעם נעביר את החבל צמוד לאצבע, להוציא אותה, להדק, ועוד דבטוח נוסף על החבל. מדגים פעם נוספת, אני שם את האצבע, שני ליפופים, מעביר את החבל במקום האצבע, מותח, לבטוח נוסף, קשר עוגן.